אנו מתמודדים עם מגוון אתגרים, בראשם האיום האיראני שמרים את ראשו כל העת. איראן, תחת התליין ראיסי שייכנס לתפקידו השבוע, תהיה מסוכנת יותר, תהיה מסוכנת יותר לעולם משהייתה עד כה, הרסנית יותר לאזור משהייתה עד כה, ותשאף להפוך לאיום קיומי על ישראל. אנחנו נפעל כדי להסיר כל איום שכזה. מכובדיי, מאיר, מכובדיי, התוקפנות של איראן באזור בכלל ובחזית הימית בפרט הולכת ומחריפה. במאי 2019 פגעה איראן בארבע ספינות בינלאומיות מול חופי פוג'רה באמצעות מוקשים. ביוני היא תקפה מכליות יפניות באותו אזור. ביולי כוחותיה פשטו על הספינה הבריטית סטנה אימפרו וחטפו אותה. בינואר 2020 איראן השתלטה על מכלית קוריאנית במפרץ הפרסי. בשנה האחרונה היו לא פחות מחמש פגיעות של איראן בספינות בינלאומיות, חלקן באמצעות כלי טיס בלתי מאוישים מתאבדים תוצרת התעשייה הצבאית האיראנית. כך קרה עם האונייה לורי בחודש מרץ, כך קרה בתקיפת ההיפריון ריי באפריל, כך עם הספינה טינדול לפני כחודש. כטב"מים איראנים שוגרו גם לעבר מתקני נפט בסעודיה מספר פעמים, ובראשם עומדת התקיפה הנרחבת עם עשרות כטב"מי נפץ וטילי אישיות על מתקני הנפט של חברת ארמקו. התקיפה האחרונה של המרסר סטריט שהביאה לרצח שני אזרחים שלא היו מעורבים בלחימה, בניגוד לחוק הבינלאומי ולמוסר האנושי, היא עליית מדרגה בהסלמה של איראן, שמשגרת כלי טיס בלתי מאוישים בכוונה לפגוע ולהרוג אזרחים. אני מבקש להשתתף בצער בריטניה ורומניה על ההרג הנפשע של אזרחיהן. וזו בדיוק הסיבה שחייבים לפעול כעת מול איראן, שלא רק חותרת לגרעין צבאי, אלא גם מביאה למרוץ חימוש מסוכן ומכוונת לפורר את היציבות במזרח התיכון לכדי מיליציות טרור שיחזיקו מאות כטב"מים באיראן, בתימן, בעיראק ובמדינות נוספות. כולם תוצרת התעשייה האיראנית, כולם מאיימים על המרחב ביבשה, באוויר ובים. זו איננו איום עתידי, אלא סכנה מוחשית ומיידית.